חג שמח! אביב הגיע! אלרגיה, שבא. כן, כי תראו, איזה יפה, תראו. איזה יפה, נכון מהמם? אביב הגיע, אלרגיות בא, לרון. מה עושים היום? אתגר האלף ין. גרסת הפסח, אבל בסופר. כי בקומבני זה כבר לא יהיה אפשרי, בכלל. סופר עוד יש לך איכשהו סיכוי. אז התעוררנו טיפה מאוחר היום. עכשיו זה לא בדיוק בוקר, אבל so what, עדיין הארוחה הראשונה של היום. תסתכלו, תותים, 500 ין. זה 100% קשה לפסח, אבל יקר מדי. אולי ניקח תפוז? 98 ין. אוקיי. וזה היה הארוחה הראשונה שלי של היום. בננות? כמעט 300 ין. ביצים נאות. דווקא אולי ניקח ביצים. 6 ביצים. יש פה פחיות ב-100 ין. מה זה אבל? צקונה! אני אוהב צקונה. מה זה? לא, לא, רגע, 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 עכשיו... נכון, זה פסח, זה לא פשוט, שכחתי לגמרי. יש בזה קומוגיקו, זה אומר שאין, זה אומר שאסור. נכון, זה פסח. נו, באמת. בוא ניקח לחמניה לבוקר, או קריחון קטן, זה עולה רק 108 ין. אבל, נו, זה לחם, נו, באמת, אירה, שכחת, פסח. קורי, לא אפשרי. פסח. זה יהיה בטח הצהריים שלי. אני אקים, אני אוכל ככה כמות של טונה. מה אם אני אקח אחד כזה וביצים ואני אחלק את זה? תסתכל על המרכיבים. אוקיי, זה בסדר, אבל אי אפשר להשתמש עם הרוטב. בוא ניקח את זה איתנו. בוא ניקח יוגורט! זה לא יוגורט, זה ג'לי. זה נראה דווקא טועים. בארץ אוהבים ג'לי, אני זוכרת פעם היה ג'לי ירוק כזה של דני. נאטו, נאטו זול, מה נאטו הכי זול? זה ממש זול. באמת? 100? זה עם מוסאבי. 170, 108? יופי, אני אקח אותו. מה? מה? יש לי משהו להגיד לה. מה? זה לא קשה לפסח. מה נאטו? היי, לא מקבלת נאטו. זה לא קשה לפסח. הוא לקח יוגורט. זה לא יוגורט, זה ג'לי. הוא ג'לי. בוא נסתכל על הג'לי. איך אתה יודע שיש בזה קמח? סוי סוס. הנה הוא. זה גם חוזר. היי, לא מקבלת אוכל בכלל. אבל בואי נסתכל על המיץ. אבל דווקא זה בסדר. יא. מיץ. דני בורחת. בוא נעקוב אחריה. מה עם זה? דג גדול יותר. הנה, גדול. רון סיים, הוא כאילו כמו זה. אלוקה. יש על זה רוטב. לא כתוב. הנה זה. אוקיי, אני אקח את זה. מתי סקוויד, תמנון? קשר לפסח? וואי, איזה יפה. כן, כן, זה גל מחיר. את חולה בהחלט. יאללה, בוא נשלם. קאש. זה מה שקניתי? וזה המחיר. אני חושב שעשיתי טוב. לי 892 ין. נשאר לי 100 וקצת ין. אז קניתי לעצמי סלט לצהריים וערב כנראה. שני ביצים, צהריים וערב. מיץ, כי אני מאוד שמחה, וג'לי, הארוחה הראשונה שלי. אז האוכל מאוד מאוד מצומצם. כל עלה לי 946 ין. הגעתי ממש לקצה. קניתי הפעם בחוכמה משהו לשתות מים, כי האתגר הראשון לא היה לי מים, סיימתי אותו.
גם קניתי 6 ביצים. שאתה הולך לבשל אותם. כמות קטן של רוסט ביף, שזה עלה 430 ין. זה מה שלקח את הרוב של ה... וואו, וזה גם לא הרבה. תסתכלי על זה, זה לא הרבה בשר בכלל. תפוז, אחד נחמד. גם קניתי עוד משקה, רק בגלל שנשאר לי בערך... 100 ין נשאר לי. כל הכל אני... משתה קצת, אני צמאה. זה מה, תסתכלו איזה כמות היא כבר שטעה. הייתי צמאה, אמרתי לך. מה אתה עשינו? כל היום. דבר כזה קטן. כמעט 100 ין. כן. דווקא, יא, בלא של 100 ין אני קונה תפוח או בננה. אה, טעים. גם לי יש, אין לי תפוז, יש לי קלמנטינה שם בפנים. יש לי תפוחים נראה לי, או אננס. אז חשוב מאוד שיהיה לכם שקית זבל קטנה. ובדרך כלל תמצאו מקום לאכול איזה קפיטריה או כמו שאנחנו בחוץ, בקניון או בסופר. דווקא בסופר לא חייב. בוא נראה כמה זמן המיץ האשכולית שלי והג'לי שלי נחזיק מעמד. זהו, יש לי בבית נרק ג'לי. יום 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 יום. טוב, בינתיים אני די... אני לא יכולה להגיד צביעה, אבל... אוקיי, יש לי משהו בבטן. תרגישי רעב, בעוד חצי שעה נראה. אני רעב. אני מאוד רעב. ארוחה הראשונה שלי לא החזיק אותי בכלל. רעב מאוד, רעב מאוד. איפה התה שלי? כן, סיימתי את התה. הנה הוא. ורק נשאר לי מים. אני רעב. רק תפוז. כלום. מרגיש כמו יום צום. חשבתי שאני אתקן. נראה אתכם עוד מעט. אז אכלתי את הג'לי הזה. ואני עדיין די... רבע, כי אכלתי רק ג'לי, שזה כלום. אני לא יודעת אם זה אפילו ארוחת בוקר. אז אמרתי, טוב, אני אשקף פה קצת עם טולים, אקשיב למה הייתי עושה לי מורים, ונשק אותו. היא אוהבת נשיקות ככה. וזה כאילו ברור שלכל היום לארוחה הראשונה שלי, ליום, זה לא מסביע בכלל. בוא נראה מה קורה אחר כך. נכון עם עתיקות. נכון הייתי מתיק. כמה את שתית מזה? הייתי צמאה. יהיה, ברור. אני לא יכול, אני גובע. אני גובע, תפוז. יש לי סלט וביצה. יש לי את הבשרים האלה. אני אצטרך נראה לי לחלק את זה איכשהו. אני אסביע. זה מנה אחת, לגמרי. תעלה למנה. הנה, אתם רואים עכשיו? זה מנה של... זה בסדר, זה מנה. עם כל הביצים האלה? יש שני ביצים. זהו, זה מה שקניתי, שני ביצים? נראה שכן, הרוב הכסף הלך על הסלט המסכן הזה. ביצה? מפוקסלת. עטפים אותה בבשר, והנה. מה את חושבת? עכשיו אם טיפה סלט, אני יכול לעשות ממש... אתה יכול לעשות עם סלט שלך, שאין לך. כמעט הצלחתי. אוקיי, יש גם ביצה. היי, אתם יודעים מה? וואו, מאוד טעים. לא טעים? אני עליתי על משהו פה, וואו. או, מן. זה היה אדיר. תגיבו, למי זה עושה חשק לביצים? איך השיר הולך לפסח? חג פסח, חג פסח, חג הדולה. לא, משהו... רק גבינות ועוגות גבינה והרבה ממתקים. הביצה כל כך עדינה כי היא יצאה עכשיו מהמים הרותחים. וואו, זה חם וגם הצהוב בפנים כזה טוב. אני יודעת הביצה היפנית עם ה... גם שלך נראה טוב. יא. אני דווקא, אני לא כל כך שמחה מהסלט שלי. עוד שמח, בא לי את הביצה שלך. אני מתה מרעב, אני רק אוכלת ורון רק אוכל בחופר. עוד ביצה? אתה תישאר שבע?
אני אמשיך לזלול את הסלט שלי, זה מרגיש שאני הולכת לטרוף את זה עוד רגע. נכון, אני נראית כאילו פיקין כזה, כי אני טועמת קצת מכל דבר. אבל אני כבר חושבת על הארוחה הבאה שלי. את הביצה שלי אני אשמור לאחר כך. אוי, מתחיל להיות שבע. הנה, מה אתם חושבים? רמזי היה גבי? לגמרי. למה שלך נראה יותר טעים משלי? טוב, עבר קצת זמן מאז שאכלנו את הסלט הזה, הוא היה די מגעיל ואני מתה מרעב, ויש לי טעם רע בבטן. מכירים את זה שאתם אוכלים משהו ולא טעים, וכל היום אתם עם בטן שלא טעים היה? אז ככה אני, אבל עם סלט יותר גרוע. תמיד בסוף הביצה לא הייתה משהו. לא היה טעים. ואני עדיין מתה מרעב. ממש מתה מרעב. אני גוועת. כמה שעות עברו? ואני אגיד לכם, השעות הראשונות הרגשתי טוב, הרגשתי מלא, אבל בסופו של דבר מתחיל להרגיש משהו. אני לא בטוח, אבל יכול להיות שזה בגלל שאני כל הזמן חושב על זה. בטוח שאירה לא מרגישה טוב. כרגע אני מתחיל להיות טיפה רעב. המצב מים הוא דווקא די טוב, הבקבוק הזה הרבה. אבל לפחות כרגע אני מרגיש בסדר. בעיקרון רק אכלתי פעם אחת היום. התפוז בהתחלה לא נחשב. לא, גם הג'לי. הארוחה השנייה, ג'לי שלה חלוב. כן, עוד 50 ומשהו קלוריות. לא, זה כלום. הארוחה השנייה עבד. כן, לך. אבל זה לא מספיק לי. אני מאוד רעב כרגע, וזה מה שנשאר לי. וזה לא טוב. אני את הסלט שלי סיימתי. לא יכול... לא לסיים אותו, כי הוא כמה ביסים, זהו, נשאר כמה חסות קטן כזה, מגיל, והביצים גם הלכו. מתה מרעב. אני עוד שנייה ככה. והייתי צריך לעצור. אם הייתי עוצר הייתי נשאר רעב. כמוך. אז מה עושים? נכשלנו. עכשיו אנחנו אוכלים אוכל אמיתי. אנחנו נכשלים, אני רעב. כן, תראו, אנחנו רעבים, בשרים. סלטים. אין ימיימו, אבל יש את זה. שאתה רואה. כן, אני לא אוהב את אותך, אני אוהב את זה מפשל. טוב, רגיל. נכשלנו. זה יהיה קשה מדי. לא. זה לא אפשרי. לא אפשרי. אלף ין ביום, פסח. יש לי פה סלט ביצים. אם של הצוות לקחתי. זה לשון, חתיכות של בקר, אם אני כותב לכם פה מה זה, סטייק, מה דביאו, חתיכות קטנות, וואו, שנים אנחנו אוכלים אוכל יקיניקו במקור שזה ברבקי קוריאני, ולא הזמן מקימצ'י, מה חשבנו לעצמנו? מעכשיו זה מסורת שלנו. אנחנו נמשיך לזלול. אנחנו ממשיכים את המכשלים שלנו. ואיפה מבא?